תושבי המקום, משפחת בצד, יעקב עוסק הרבה שנים בהשקעות נדל"ן, יעקב כדאי. לבוא עכשיו זאת יחסית מחירים סבירים, תכף יעלה כבר. אני לא רוצה להאריך, רק נאמר לעצמנו, למי שרוצה לשמוע, שההתרחשויות האמיתיות מתבצעות עכשיו כאן. אביתר, עם כל כך הרבה כוחות של תורה ושל אמונה ושל אהבת הארץ ושל מסירות נפש עליה, ולא כל מיני אנשים וכל מיני חדרים שיושבים עכשיו ומתווכחים על סעיפים קטנים וחושבים ששם הם מעצבים את המציאות. פה מתרחשת המציאות האמיתית. כך היה מאז ומעולם, כך בכל שנותיה של ראשית צמיחת גאולתנו. ואולי אם היו באים לכאן לנהל פה את המסע ומתן, הייתה נופלת להם העת מהיד, כדי שהיו הולכים לחתום על מה שלא עלינו הולכים לחתום שם. היו מקבלים פה קצת כוחות, היו נזכרים רגע, כן, בסדר, יש פוליטיקה, דניאלה, ברשות דניאלה, האימא והסבתא של המקום, של נחלה, ושל... מורתי ורבותי, תחום לי מזה. שני דברים, אני אתן לכם להגיד לכם טיפ שדניאלה אמרה לי, אפשר להגיד? אפשר, זה בטח יהיה טוב. הייתי בחור בישיבה בקדומים וככה, דניאלה אמרה לי שני דברים שתהיה איש ציבור, אל תשכח לעשות. לזכור מאין באת ולאן אתה הולך. את זוכרת את שני הדברים? כן, כנראה לא אמרת רק לי. זה דור שלם, דורות שלמים. אחד, אל תחליף את הכיסא שלך. מי שיודע את זה, דניאלה, אתה ראש מועצה שנים, אתה יושבת על כיסא סטודנט כזה, כיסא תלמיד. ושתיים, אל תפסיק לקחת טרמפיסטים. יש תמיד תירוצים, אני מודה, שיחות חשובות, נכון? הזמן היחידי לעשות טלפונים, זה באוטו. אבל תשב על כיסא פשוט, אולי אם נעשה את זה יותר, דניאלה, נצליח יותר. בקיצור, אני שמח לבוא לפה, אני אגיד את האמת, היו לך ימים לא פשוטים לנו. ונרקוד כאן עכשיו, ונשמוח כאן עכשיו. זה לאנשי ציבור, לא לרבנים. לא כל הרוצה לקטול את השם. או יש מגמות חיוביות. עכשיו סיבכת אותי. עוד המציאות, לא? בקיצור, באמת, לקבל פה עכשיו כוחות ועוצמות ולדעת, כפי שאמרתי, שהדברים האמיתיים קורים פה, כשמחברים את ארץ ישראל עם תורה גדולה, עם אהבה ואמונה ומסירות ושמחה וכוחות ועוצמות גדולים, הדבר הזה ודאי יפרוץ החוצה. אביתר, בעזרת השם, עם המסירות נפש הגדולה, תישאר על מקומה ונברך לה, כמו שהרב אמר, בשם מלכות בצים כל אלמנה, ובעזרת השם, מדינת ישראל כולה, צמיחת גאולתנו תלך ותצמח בעוז ובתעצומות, מתוך סיבוכיה הגדולים לעינינו. משפחת ניצן, באמת, משפחה גדולה, אני לא רוצה שליחס עליה אחר כך, של ארץ ישראל, של בניין הארץ, של תורה, קצת של מתמטיקה גם אצל חלק מכם, זה לא הצד החזק שלנו, אבל באמת, אשריכם שזכיתם ותזכו להגדיל תורה ולהאדירה. אמן!